תשמע, אני אגיד לך את האמת. אם זה זה, זה זה. ואם זה לא זה, זה לא זה. ככה זה. אבל כשזה זה... מהרגע הראשון אני ידעתי זה חיבור לפנתיאון, כן. נפגשנו במכון, אני באמצע סט, אתה משקיף בהליכון. מי יתחיל? הוא עשה תרגיל, ואז עוד אחד ועוד אחד ועוד אחד קאט דברים חדש. מכין לי לאכול ובוחיים, אתה לא השף הכי גדול. איך אני שרופה עליך שאתה תמיד שורף הכל. לב שלי, איך הלב שלי הוא מבסוט שהבאתי אותך. אם זה חלום